שזה הרגע שזה מגיע מ-19 ל-20. זה מאוד מרענן, גילי אונר. את לא חייבת לקרוא לי גילי אונר. קוראים לי גילי מזל טוב. מזל טוב? רוצה להתקן תאריך יום הולדת? לא, לא, לא צריך, רק השם. גילי מזל טוב. גילי מזל טוב. בדיוק. יש לך חיוך יפה, גילי מזל טוב. תודה. לא מבינה כמה זה לא בסדר. לשים אותו שם, בלי שהוא מבין מה את מנסה לעשות. אוקיי, שמעתי אותך. אני מצטערת שאת מרגישה ככה, אבל הפעם את תעצי לסמוך על אימא שלך, כי את עדיין לא מבינה. אה, כי אני קטנה. לא, אימא, יש דברים שאת לא מבינה כי את גדולה. כי אולי לפעמים את שוכחת מה באמת חשוב? מה בסדר לעשות ומה לא? אוקיי. אימא, אנחל, מישהו, עזרה? אני חייבת להודות שבמקרה הזה אני מסכימה עם הילדה. סי, אולי בכל זאת כדאי להסביר לגילי מזל טוב את הסיטואציה. אה, כן? את חושב, אנחל? למה שלא נכנס את מועצת הכפר ונעשה הצבעה בנושא? אם כל כך אכפת לכם מרגשות של אנשים, אז מה עם ריף? חשבתם עליה? ילדה בת 17, שמתאהבת פעם ראשונה בחיים שלה, ובגללנו זה עם... זה עם מכונה? הוא לא מכונה! משהו אחד אני לא מבין. זה לא היום הולדת שלי, וזה גם לא מה שהם קוראים פה חג, אז... למה עשתה לי אותך? אני כמוך, גילי מזל טוב. כמוני? הפימל פרסונל פופסטאר. אני שרה, אני רוקדת, ואני גם יכולה לשיר איתך. את יודעת מה, אמא? כל הוויכוח הזה מיותר. נכון. ומילא אין שום סיכוי בעולם שהוא ישים עליה ואת תביני לבד שטעית. מיוזיק מוד. לפי איך שאני מכירה אותו, הוא בטח ניתק אותה מהחשמל ופרק אותה לחלקים הכי קטנים, הכי קטנים. PPS, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טיניק.